כדור פורח, כתבה ריקי זקר. אף פעם לא הייתי בכדור פורח. אני רק יכול לדמיין איך זה. למעלה, בשמיים הכחולים, בין עננים לבנים, אומר שלום לציפורים. אני אוהב ציפורים. אעבור ליד השמש. אומר לה, את נהדרת, אך אינני רוצה עוד נמש. כן, אוכל לומר לה את זה ממש אל תוך האוזן. ומלמעלה למעלה אשקיף. הכל נראה כמו יער גדול, ורצים בו גמדים. אני אוהב גמדים. אני כה קטן אל מול הבלון הענק מעליי. מפוח ומתוח, אף עם הרוח. אני לא מפחד. אני לא אוהב לפחד. להיות בכדור פורח זה בטח כיף. וזה הסוף.